מה יקרו לי נחום בן גמזו? בכל מין שגב עשר כאלה אמר גמזו לטובה. זים נחדה באו לשדור ישראל דורון לגבי קיסר. אמרו, מה נעזיל? יעזיל נחום איש גמזו, דמלומד וניסינו. שדו בידי מלה סיסקה, דאבנים טובות ומרגליות. עזל בת באו דירה. בליליה קמו אנך דיוראי ושתינו לשבתי ומלונו אפרה. כמעט האטם שרינו לשבתה, חזנו דמלו אפרה. בא המלכה למקטלינו לחולו. אמר, כמלכה יחו ביהודאי. אמר גם זו לטובה. עתה אליהו עד מלך אחד מנאי. אמר לי, דילמה האפרה מאפרה דאברהם אבו הונו. נחייו עשה דאפרה, אבו סייפי גילי אבו גירי. נכתיב ייתן כאפר חרבו כקש נדף קשתו. אבי אחד המדינתא דלא מצאו למכבשי. בדקו מיני וכבשוה. איילו לבי גזעי. מלאו לשקצי אבנים טובות ומרגליות וסדרו ביקרא רבה. שעתו ביתו באו דיורה. אמרו לי, מה הייתי בעדך דאבדל הכי קרקולי היי? אמר לו, מה ידשק למעך? אמרת לאטם. סתרו לדיריו והמצינו לבי מלכה. אמרו לי, אפרה דהייתי האחה מדידנו. בדקו אבל לא השכחוה וכתבינו לאנך דיוראי. סיפור, אבל בוא נאמר ככה, סיפור ברור, מי רוצה להגיד פה נקודות? מה הנקודות? מה יש פה? מזה ש... שהמלך עומד להרוג את כל הילדים או שהוא הביא כאילו ש... שהוא לא נלחץ מזה שהחליפו לו את האבנים היקרות בכל קודם כל בוא נציין את זה, בוא נראה, הוא ידע שהחליפו לו את ה... לא רק שהוא ראה את זה, רק שהוא ראה את זה איך אתה יודע את זה? מה כתוב? אחרת הוא לא היה מביא לו את זה. כשהגיע לשם מתאים אותם, גאה לו איזה מלא אפר. מי נסתם, הוא היה יודע, אולי... אותה הוא ראה את זה כשהוא הגיע לשם. אוקיי. אתם אומרים, בוא נאמר ככה, הסי של הסיפור הוא שם, נכון? זה הסי של הסיפור? איפה הסי של הסיפור? שמה זה הסיפור, שמה למעשה מתרחש האירוע, עד שמה זה סיפור רגיל, יכול לקרוא לכל אחד, נכון? זה ידע האישי שנותנים לנו. אז ינקב אומר, בוא נתרכז, מה? זה אירוע חד פעמי. עוד פעם? זה לא משהו חד פעמי. לא משהו חד פעמי, אבל אנחנו לא מכירים. אין לנו את הסיפור אחר, אנחנו צריכים לחפש סיפורים אחרים. אבל בסיפור הזה, מה הוא עושה?
אתם אומרים, הוא לא נלחם. מה אתה היית עושה, אם היית רואה, מה כל אחד מכם היה עושה, אם היה מגלה מילול הופעה? מתחיל תרק. קדימה. או, מוישי אומר, מתחיל תרק. מה? אני באמת הבאתי, אבל במלון, וזה, במלון החליפו לי בטח, מישהו שם בזכון, מישהו חליף את האגב, מישהו... ידידי, מה אתה היית? נראה לי שמרוב פחד ואולי הייתם עושים מילים. מרוב פחד הייתם עושים. מה היית חושב שקרה לך? הייתה איזה טעות, אבל גם ככה הוא לא יקבל שום טעות, אז עדיף לשתוק ולקבל טעון, אז למשל לעשות את הרגע, ואתה תדע מי מה יקרה. נראה שצריכים להרוג אותך. ולהרוג את כל היום. נראה שלא כמה שם לב שזה יותר קרה, לא? זה לא כמה. זה היה יותר כבד, הם לא היו צריכים למלא את זה, הם כאילו רצו לגרום לו שהוא לא ירגיש את זה, נכון? הם היו יכולים סתם לגנוב את האבנים טובות ולא למלא את זה אפר, מילאו את זה אפר ומילאו את זה אפר כדי שהוא לא ירגיש את זה, אני רואה שהם מילאו את זה אפר במשקל שזה שקע לו קודם, לצברה אני אז מה אתה היית אומר ינקה? זה אתה, אתה נברא, עושה שאני אמור ככה היית אומר למלך, היית אומר למלך אלוקים עשה את עוון עבדיך, נכון? כתוב בתורה, קרה דבר כזה, חפשים את המטמון, מוציאים יוסף אומר, הוא לא מצרץ תירוצים, אומר, זה לא אני, זה לא חשבתי, לא אמרו לי מה נאמר, מה נאמר ומה נדבר, אלוקים עשה את עוון עבדיך איפה? אנחנו עבדים לפרעה כן הלאה. מה עוד? מה אתה היית אומר? תפתח. מה אתה יודע? אני נמצא לתוך סיטואציה? לא יודע, זה לא היה לי מה להגיד. לא לך מה להגיד? טוב. טוב שלא שלחנו אתכם. יונתן, אתה רוצה להיות שגריר? קדימה, מה אתה אומר? אתה נתקל, ראית את הסיפור? אתה נתקל למצב כזה, פותח את הבעל המלך, פותח את הארגז, חול. מה אתה אומר? לעזאזל. אתה אומר למלך לעזאזל? למלך ירוק. לעזאזל וזהו, או שעוד כמה מילים? נברח. אתה בורח? אז השכחת בשליחות של עם ישראל. יאללה לי, מה אתה אומר? מה אתה אומר? ריצ'מן. מה אתה אומר, אהרון? מה אמרת? אמרת משהו בין אמרת שיכול להיות בכלל לדעת שיש מעניין, נכון? הוא לא יודע מה נתנו לו, תיקח, תביא אתה להוריד איתו? כאילו, לא רגע, אתה מפספס, רגע אהרון מוסיף דבר מעניין אהרון מוסיף דבר אחד, רגע, בשלימת בשלימת, תגיב מיד אהרון מוסיף איזה הערה מעניינת אומרת, אתם, מי שישב עד אליו, היה באלם מזה שפתאום אתה הולך עם ארגז מלא ותראה איזה פדיחה. אתה עומד לפני המלך עם אבנים טובות, איזה צריך להביא לו אבנים טובות, פתאום יש שפע. אהרון, רגע, לא כתוב בסיפור, המלך כן יודע. זה איך לשלוח לאבנים? אתה אומר משהו אחר? לא, זה מה שאהרון אמר, לא? אהרון אמר דבר אחר, אהרון אמר שהוא, שנחום לא ידע מה עזבים. עם ישראל קראו לו, אמרו לו, נחום מה, נלך למלך, תביא לו את זה מיישם הוסיף עוד יותר אולי מה אמרת? לא, לפי מה שאהרון אומר המלך הוא צריך לדעת שהיה שם קודם מסורות המלך לא יודע שהגון המסורות אבל זה לא משנה, הוא רגע את היהודים זהו, זה לא משנה בעצם כי הוא רגע את היהודים אחר זה לא רגע את היהודים אבל זה לא מתארץ מה שאהרון אומר הוא בכלל ידע את המלך כועס זה היה לא רע שפתחו את זה בראש שזה הפעה אולי זה היה בסדר כזה הוא לא יודע בכלל עדיין, אבל המלך הגזרה עומדת במקומה לא, אולי המלך זה עוד לא יתביע שבמטרה עשר את הגזרה לא, כן, מה אתה אומר? אולי המלך פתח את זה בחדר אחר ושם היה כל סיפור אה, אולי אנחנו קמנו כמה סיפור אבל אתה להבין את הדברים שאנחנו נשלמנו באחרת כאילו אם הוא לא ידע אז כאילו פותחים, אומר כתורכים כאחר שבי ידעי
אבל הוא אומר, גם זו לטובה, חכה, אולי גם האבנים האלה לטובה, לך יודע, אם הם שלחו, אולי יש בזה מה. אבל הוא אומר, זה לא רעך יכול להיות. מלך, טוב, זה לטובה, אבל משנה. הוא אומר למלך, גם זו לטובה, צוחקים עליך יהודים, גם זו לטובה. ככה יצח מציע. יכול להיות, אתה רע. יכול להיות, אנחנו נזים להבין מה קרה פה. מה אתה אומר, שלאים? אולי הוא לא היה בזמן שהתחפות קרה, אולי הוא היה בחוץ. ואז מה? אז הוא... היה לא... אז הוא לא... היה אצל. לא הבנתי. יכול להיות שהוא... הוא היה בחוץ בזמן שזה קרה. שמה? פחות הארגן? הוא שמה, כתוב שהוא שמה. מה זה אמר גם זו לטובה? על מה הוא אמר גם זו לטובה? מה אתה מוציא? לא יודע, נראה לי אני הייתי אומר שזה אני. כי הוא רוצה להרוג את כל היהודים, אז לפחות הוא רק להרוג אותי. מה הייתי אומר לו? הייתי אומר לו זה... כי הוא עבדתי עליך, אני לא יודע. אני גנבתי את האבנים טובות, היהודים שלחו אבנים טובות, אני גנבתי אותם. כן, מצטער וזה... מצטער, את פחה. תענה לצדים. תראה, מה אכפת לא לצאת אידיוט, הרי זה הפעם האחרונה שהוא מדבר עם בן אדם. יש פה משלחת, זה לא... לא, הם באו בתור שליחים. אתה אומר, ירוק את היהודים, שימי לתקוף. תן לך יום הולדת של הרמזור, זה נתנה. אז פותחים את זה, יוצאים שם איזה פיט. או יותר גרוע, שמים שם... פונדסון. שמים... טיפות של קרמבו. אלף, להבדיל אלף על אדם זלם, באים למלך. עוקבים, באים כולם, עושים ידיים, עושים עפר. שלח, טו, כולם נחפים, המלך. אנחנו מכירים לך טובה מאוד. כפי פועלך, אנחנו נותנים לך את העפר. אם הוא לפעם אמר את הקודש. לאט לאט. לא, זה רוצה להיות לאט. מה? אבל שהוא באמת עשה הצגה כזאת. זה מה? זה יום הקשים את הגבוה. עשה הצגה כאילו זה הפר. אנחנו באים ולשמיות, אנחנו מבינים לך את הפר שלנו. כאילו זה משהו זה טוב. אבל יש אליהו, אז הוא ממשיך את ההצגה. זה אומר, זה דפה רציני. מה נקודת המהפך? מה יש פה בסיפור? בוא נו. לנו להתקדם טיפ טיפה מעבר לפסוק החמנה. זה אתגר. נכון? אנחנו רוצים להבין מה יש פה, מה קרה. מה הנקודה הרפתיעה פה? מה הנקודה שאנחנו נראה? שהוא לא מאבד את השתונות. לא מאבד את השתונות, קודם. נכון? לא מאבד את השתונות. מה עוד יש?
זאת אומרת שהוא אומר גם זולה טובה? מה? חפיף דני. מה? חפיף. מה זאת אומרת חפיף? זה השלמה עם המציאות. מה? ביטחון מהשם? מה זאת אומרת? מכל רע יוצא טוב. מכל רע יוצא טוב.
והוא אומר, בין אם הוא אומר לעצמו, בין אם הוא אומר למלך, הוא אומר, בוא נראה איך זה יתגלגל לטובה. גם זו לטובה, זה יתגלגל לטובה, אני לא יודע איך, אבל בוא נראה לאן יתגלגלו הדברים. זאת אומרת, הוא כאילו אומר, גם זו לטובה. יכול להיות שגם במהלך של דרות, כאילו. יכול להיות במהלך של דרות. אוקיי, מה קורה? מה קורה? אז הוא, בוא נתרכז, יש לו נקודה עדינה. מה קורה? בא אליהו, נדמה לו לקיסר כאחד מהם, אמר לו, שם הזה אפר מהפרעה של אברהם אביהם. אם כבר אליהו בא, מה הייתם מציעים שיעשה? כוח את זה למרגליות. יפה. הביא את הארגז האמיתי. מצוין. שקבע בוודאות לפחות, יפה. יעקב אומר מצוין. מה זה הלשון הזאת של אליהו? שמה זה הפר מהפר. הוא נראה כאחד האנשים. הוא לא בא בתור אליהו. הוא אומר... הוא חייב להגיד את זה, הוא אומר, מה הוא אומר? אם ככה, בוא נגיד את זה יותר. מוישה אומר, בוא נכנס לסיטואציה, מה הסיטואציה שם? הרי הוא נראה כאחד האנשים שעומדים שם. אז הוא לא יכול להגיד, זה האפר של אברהם אבינו. הוא לא יכול להגיד, איך הוא יודע את זה? הוא אומר, אחד מה, זה חרבונה, נכון? סוג של חרבונה כזה. וגם מן העץ, זהו. זורק את איזה משפט. מה זה אומר? שמה זה הפר מהפרעה של אברהם אבינו? כלומר, מה הוא מציע? זה בעדך, זה דפר. מה? זה היה בכוונה, זה לא פדיחה. לא פדיחה. בהתחלה הם רצו לתת לך הפר. הפר כזה... מיוחד. על מה זה מסתמך? מסתמך על איזה משהו. מסתמך על זה שהיהודים... הם מסתמך על זה שהיהודים מה לא סתם שולחים דברים, זאת אומרת היהודים, זה שהוא אומר כמחכו ביהודי, זה אומר שהוא יודע שהיהודים יש להם איזה כוונות נסתרות. הוא אומר כאילו היהודים עושים פה איזה משהו, זה לא יהודים, זה לא סתם שולחים משהו. איפה זה הרגשה שכאילו מתרחש פה משהו? גם המלך הקיסר אומר שמתרחש פה משהו, הוא אומר צוחקים על היהודים. ומה הוא עונה לו? מה הוא אומר לו אליהו? מה אומר לו בלדה? מה הוא אומר לו? הוא אומר לו כמו, הוא אומר לו משהו דומה מאוד למה שאנחנו מסגמנו. מה הוא אומר? יש תוכלי, זה לא סתם. בוא נלך עם זה. אולי יש פה משהו בכל אופן. זאת אומרת, מכיוון שאנחנו רגילים, בדרך כלל לתבניות מסוימות, לארגזים, הרי, המלך זה פעם ראשונה שהוא מקבל ארגז עם אבנים טובות. מה? תוכיחו שלא. גם הבעלי בית באים. בית הגנזים של המלך מלא אבנים טובות. איפה מלא אבנים טובות? כל יום מגיע משלחת מאיזה מדינה אחרת ללקק לו, ולהגיד לו, המלך, יש לנו בשבילך אבנים טובות. המלך רגיל לאיזה תבנית מסוימת, לאיזה דפוס מסוימת. עכשיו הוא כאילו פתאום מקבל הפר. שירות אחת זה להגיד, זה לא מה שאני רגיל. זה לא מה שאני רגיל, אני הורג את האנשים. זה לא שום. זה לא שום. בא אליהו ואומר לו, רגע, בוא נלך עם זה. אולי יש פה משהו בכל זאת.
היהודים יש להם את הדבר הזה של, יש להם אפר של אברהם אבינו שהוא שהוא היה לו איזה אפר מיוחד. מה זה דבר? מה זה יוצאין כאפר חרבו וכקש נידף קשתו? מה זה? מה זה? מה אתם אומרים? מה זה הפר הזה של אברהם? איפה לאברהם היה את זה? אתם רואים שהיה זה לא רואים? מה? צריך לעשות, מה זה הפר הזה של אברהם? אברהם בואו תעזרו לי, יש פה, יש פה משהו. בואו נראה, איפה זה כתוב? באיזה פסוק? פסוק? אתה נורא בכדי תעני ישעיהו מ"א ב"ט. רגע, ישעיהו. ישעיהו, פרק מ"א ב"ט. ישעיהו פרק. אחרי שלא הבינו, אומרים לי שכוח, עכשיו דברו יחדיו למשפט נקרא רב. מיעיר מיוגח. צדיק הרגע, לא ייתן לחרב גויים ומלכים יד, ייתן כאפר חרבו, וכך שדף כך. זה אבו, שם זה אומר, הפוך, שהצדיק הרגע יהיה כמו אחר, נראה לי. כן, מלכים יד, ייתן כאפר חרבו, כן, שמלכים ירדו, שהחשתות שלהם יהיו כמו אחר, זה מלכה הפוכה. לא, אני לא מתאים לך בעוד מקרה שאברהם מלחם חוץ ממלחמת 4:25. אז אולי הוא דבר שם, אולי הוא אותו אפר, זה קשור לכל זה. מה זה שמה?
קודם כל, הכבחנו, לא משנה, מה, אולי יש לך שם בפסוק, רבו יפה, אתם עוברים לי לכם את זה. הכבחנו מזה שהסתכלנו בפסוק, רואי שאמר לנו שלמעשה הפסוק הוא בדיוק הפוך. במובן מסוים, לא רק שהוא הפך את האפר, לא רק שהוא הפך את האפר, לחרבות, הוא הפך את הפסוקים גם. זה מויפס עוד יותר גדול, מלומד וניסים. זאת הפסוק אומר שמה חרב תהיה לאפר, הוא הפך את הפסוק ואמר שאפר יהפוך לחרב. אף כשמוצאים דברים מהקשרם אז זה תמיד אפשר לדרוש את הנושאות. לא בציקון, לא בזה, מה יצא ממך? באמת אליהו אמר את הפסוק הזה בארבון? אולי הפסוק הזה מסמל את המהות של מה שהוא אמר. בוא נתרכז עוד. מה כתוב פה? מה אתם אומרים? רבוי אולי משהו נשמר מאותם ימים של אברהם אבינו, משהו שקשור לסיפור הזה, לא יודע, מנציץ כאילו משהו תעלו על הלון, לא יודע. אולי הוא מדבר על המשרד. מה אברהם קשור כאילו? תמיד לא מדבר על המשרד. לא, שאברהם באמת כמעט לא. אבל גם זה מדרש. נכון. אתה מבין? גם זה חכמים, הוא בדיוק כמו זה. אתה מבין? מה הקשר בין פה לאברהם? זה השאלה שעולה כאילו. מה זה יכולת הזאת? בוא נקפוץ לרגע לסוף. הגויים האלו או מי שהם גרו אצלם, הם תפקו את הפטרון, נכון? הם הגילו שהפר הזה הוא חזר, אומר להם, הם שאלו אותו מה קרה, איך יצא הדבר הזה? אל תשאל מה קרה, הבאתי להם את ה... הם שאלו מה הבאת לו, הבאתי מה שהיה פה. אני אשאל דבר כזה, האם אהרון שאל, האם נחום ידע שהיה לו אבנים טובות וזהב שהפכו להיות אפר? לא בטוח, אבל אני יכול לשקר. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, האם הוא ידע איך הוא ניצל? איך הוא ניצל? לדייש, כמה לדייש? לא בטוח, אני שמעת את זה. אני לא יודע בכמה טוב. אין לנו יודע מה הוא יודע. אז יכול להיות שאנחנו נשגם זו. הולך לקיסר, רואה שם שהמלך... למה? ומה שלקחתם מכאן? הוא אומר, הארגז שהבאתי... מה שהבאתי מפה, הלכתי לשם. לא, אבל הרב, אפשר עכשיו, אני חושב גם... כן. נגיד היום אומרים ש... אם הוא כשהכל לא יודע שהוא בכלל בא עם הבנים טובות, אז הוא צריך לתת לו הוראות כאילו. אז אני חושב מה, נכון? כאילו, לכאורה, נגיד... תגיד על יהודים האם אתם את האפר, אז צריכים להגיד את מה, יש לנו הוראות, סתם בעיה עם האפר. אתה צריך להסביר מה עושים עם האפר הזה, כן? זה לא לגינה. לא, זה אפר מקצועי, כן? כן. גם, ואז בכלל, לא היה צריך את הנס הזה, כאילו אם נחצי לא המגיע עם האפר הזה. זה... לפי דעתי הוא דחם חודור עד הביתה עוד לפני שנצא למלחמה. מה, לצאת למלחמה זה עוד זמן וזה, והוא כבר צריך לחזור הביתה, אז הוא לא יודע מה יהיה עם זה. למה? לא, ואז זה מוכיח שחד לתשובה. אוקיי, בוא נוותר לרגע על הרעיון שלו. אולי כן, אולי לא. הוא יודע ש... נלך לרגע בצורה פשוטה. הוא יודע שהוא לקח אבנים טובות והוא רואה יפה, ואז מה הוא אומר? לא, כן, לא, הוא נשאר שם. הוא אומר גם זו לטובה שאנחנו לא מבינים בדיוק מה הדבר. עכשיו, מה המשך? מה הוא יודע שקורה בהמשך? שהוא ניקל. הוא לא יודע. או שהוא שומע איזה משהו מתלחשים שם ואומרים לו תמתין,
והרי היה פה מלחמה. מי אמר אפילו תמתין? הם צים שם, הם צים שם בכל זמן מלחמה. כי אחר כך הם שרחו אותו באבנים מכתובות ויקרות, אחרי שהם ראו את התוצאות של המלחמה, אז הם שרחו אותו באבנים טובות. כלומר, חיכה שם כל זמן המלחמה. כן. אז הוא הפין, יכול ששמו אותו במעצר. יכול שזה היומיים, לא משנה, יכול שנתנו לו לאכול, יכול שנתנו לו לאכול, אנחנו לא יודעים מה קרה שם. בכל אופן, כשחוזרים ממלאים לו את ה... את הארגז בחזרה, הוא חוזר חזרה. דרך אגב, הרי אני במקומו לא הייתי חוזר. זהו, לאותו מקום. לאותו מקום. בכל אופן, אם באמת... לא, לא, יכול להיות שאלה משהו מולך, אני יודע שהוא הולך לספוק אותו. זה לא ידע, לא נראה שזה הזירה פה בסיפור. זה נשמע כמו איזה פעולת דרכים כזה, זה לא דבר שאתה מתחמק ממנו. יכול להיות, אבל אם זה פעולת דרכים, הייתי בא לפה פעם שעברה, הייתי אומר, חבר'ה, הפעם תעשו לי טובה, אל תגנן פעולה. לא ברור שהוא בא לשם לתוכו, כאילו, הוא עבר שם והם ראו אותו משהו כזה, כאילו. מה הם ראו אותו? הם ראו מה יש לו, זה היה ארגז שקוף? לא, הם ראו אותו חוזר עם... יכול להיות שגם היה מרכבות. הלו, פרמליה. זה אומר שיכול להיות ש... הרב, אם כבר בענייני אברהם עסקינן, אז כשאברהם קיבל כבוד רב, אנחנו זוכרים מה זה היה. אז הוא חזר מכבוד כבוד רב, אז הם שאלו אותו, מה הבאת איתך שעשו? אז לקחתי מכאן, הבאתי לשם. עכשיו, מה הטעות שלהם? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה הטעות שלהם? יש להם טעות מאוד גדולה לדיירים האלה, לדיוראי האלה. מה הטעות שלהם באמת? ביניהם. אני חושב שהיה דגל, באמת האפר הזה עושה את דברים האלה. כלומר? אני חושב שהעסוק זה באפר ולא... האפר הזה הוא... זה סיבית לעושה, זה אין שבוע הייתה באפר, אולי לא יגיד לשמוע את זה. הוא חושב שעסוק באפר ולא באיש. כלומר? אתה אמרת, לא יודעים שתרחש. כלומר, האם יעלה על הדעת שיש אפר כזה של אברהם אבינו? זאת אומרת, בוא נאמר שעכשיו מישהו מוציא ואומר, יש לי איזאת חברות שמחפשים נפט. לא. עכשיו יש חברה, אז תחפש את האפר של אברהם אבינו. אבל הם לא יודעים שאתה מדבר. מה? הם לא יודעים שאתה מדבר. הוא אומר, מה שלקחתי מפה, הבאתי משם, ולא דבר אפילו מה קרה. במובן מסוים, מה הם לא הבינו? מה הם לא הבינו? אפשר לעבור? זה לא עניין טכני. זה לא עניין טכני. זה לא עניין טכני. כלום. מה זאת אומרת להבין שזה לא עניין טכני? תגידו אתם. זה דבר מאוד עמוק. מה זאת אומרת להבין שזה לא דבר טכני? אני שואל אתכם שאלה אחרת. מה זה מלומד בניסים? לא פעם ראשונה. מה זה מלומד בניסים? הוא לא יודע מה, הוא יודע איך לחלץ, להגיד את המילים הנכונות ולהגיע הוא יגיע. קוסם? לא, אבל הוא מקושר לו קדש ברוך הוא. הרב, חוני עמד במעגל ואמר לגבי זה הוא לא מתגשם וירד גשם. אז חוני מגיע, נחו מגיע, רואה שזה לא מסתדר כמו שצריך. אומר גם זו לטובה, והשם כבר מסדר אותו. כאילו... לא, אבל לא סתם, השאלה אם זה מבחינתו, כאילו הוא משהו משהו לטח, שהוא לא יגיד לך כזה שתמיד, תמיד מתפשל. למה? הוא מלומד. הוא יוצא לו טוב, אז הוא מלומד בניסים. הוא מלמדים את זה בניסים, הוא מלומד. הוא לא אימן, הוא לא ארגז מלא באבנים טובות, כאילו, ומה, הוא הצליח כאילו שיגרו את הכל, באמת, מה? תקופת אחריות, משהו. כלומר, יונתן בכלל עושה את התמונה, הוא אומר, תראו חבר'ה, הבן אדם הזה לא יוצא, לא יוצא כזה, אבל ברגע האחרון יוצא מזה, יש קושייה על האקדוש. למה הם שלחו אותו? למה הם שלחו אותו? בגלל שזה... לא, לא, אבל זה לא קושייה עליי. למה? אבל זה לא קושייה עליי, כי לכתחילה הם אומרים, בוא נשלח אותו שהוא מלומד בניסים. יפה, שאלה טובה, למה נשלח מישהו שהוא מלומד בניסים? מה צריך? יש להם את הארגז הזה. יש להם את הארגז הזה. שישלחו ברינק, חברה כזאת ששומרת עליו שם. אבל אתה צריך להגיע למלך. לא יודעת להתחיל לשחק עם המלך. אנחנו לא יודעים מה היה היחס בינם לבין המלך. יפה מאוד. כלומר, הם מבינים, אחר והם מכירים את המלך, ויש להם היסטוריה של סיפורים של קיסר עם עם ישראל, הם יודעים שזה לא משנה בדיוק מה יגיע למלך. זאת אומרת, יכול להיות שגם יגיעו אבנים טובות, והוא ירוג את כולם גם.
מה הוא יכול להגיד? מה שוכחים לו בכלל? קובי יודע, תגיד לו, אתם נורמליים? זה מה שאני צריך, אבנים טובות ומרגליות. מה שוכחים לו בכלל? מה כדי לשלוח אבנים טובות? אתה רוצה שיעשו? זה לא שכחו. פתאום, יש להם יוזמה שלהם, זה לא שהוא בא ונתן להם. זה יוזמה שלהם. למה זה היה להם יוזמה? מה הם יעשו? הם רוצים לרצות את המלך. לא, לא לרצות, מה? הוא רואה סלם. נכון, אבל יש להם מגיעה רב. לא מייתקים, כל הזמן, זה גורל אותם. אם הם אומרים במלך, אם הם אומרים במלך, במלך כאילו זה לא הולך טוב, אז למה כאילו לבזבז את כל הבנים הטובות על זה? אנחנו סתם למלא את זה באפר. כאילו, מה שנקרה? לא, זה בסדר, אנחנו... אני יודע, איך אתם עושים את המקסימום? לא, אנחנו... איש דורים שלי רגיל, אתה הולך, מקסימום יגיע אבנים טובות, ככה שהולך דאונגרד, אתה גם מקבל לי אבנים חזרה. לא, אני באמת לא מבין למה בכלל, כאילו, היה לנו מה לשלוח למלך. מה הבעיה? המלך הזה הוא כל פעם עושה צרות, למה צריך ללקק לו? צריך להגיד מי שברך לכבוד המלך. למה אומרים שברך לכבוד המלך? למה אומרים שברך לכבוד המלך? שלום. אתה חייב, איכשהו לרצות אותו, פרויקט היהודים, שונא אותם, עושה להם כל מיני דברים, הם החלשים, חייבים לרצות אותם. הם שולחים לו משהו. אבל מכיוון שהם יודעים שהמציאות היא יותר מורכבת ממה שאתה מתכנן אותה, אז לכן זה לא מספיק להם לשלוח את זה בחברת הבטחה הטובה ביותר בעולם, את היהלומים האלו. מכיוון שהם יודעים, ההיסטוריה שלהם אומרת, זה אי אפשר לשלוח את זה משהו. חייבים לשלוח פה איזה מישהו שמלומד בניסים. עכשיו אני שואל אתכם, האם יש קשר בין העובדה שנחומיש גמזו, הוא נחומיש גמזו לבין שמונה רב מניתי. עכשיו זה שני דברים שונים. זאת אומרת, אפשר להגיד, הבן אדם הזה, נחומיש גמזו, היו לו שתי תכונות טובות. א', הוא היה אומר תמיד גמזו לטובה. ב', שהוא היה מלומד בניסי. או שאתה יכול להגיד יותר גרוע. למה הוא אמן תמיד גמזו לטובה? מכיוון שהוא היה מלומד בניסי. או שמה... זה שהוא אמר גמזו. או שמה... שמה... זה שהוא אמר גמזו, הוא אמר. נגיד. זה מה, כאילו אומרים, אתם מבינים את השאלה? יש לי נחומיש גמזו. מה השאלה? מה השאלה? יש קשר בין שתי הדברים? בסדר, שאלה טובה. תמיד צריך לשאול את השאלה. אז בבקשה, מי רוצה את השאלה? אוריאל, אתה מבין את השאלה? לא. תביא לך קפה? בטוח? לא להביא לך קפה? תביא לך ממך? טוב, אז השאלה היא כזאת. הוא מלומד בניסים. כתוב עליו שהוא מלומד בניסים. מצד שני כתוב עליו שהוא נחום איש גמזו. האם יש קשר בין העובדה שהוא נחום איש גמזו לבין שהוא מלומד בניסים? השם הזה שני דברים טובים. גם הוא היה איש טוב שהיה תמיד אומר גמזו לטובה, בטח ידעו לו גם ניסים. אז זה הולך ביחד, זה לא חוכמה. אני אשאל אותך, כן? ואז מה זה אומר לנו? אני אשאל אתכם מה זה אומר לנו. הוא היה איש כזה. אבל זה בא במשפט אחד. זה בא במשפט אחד. שמה? אם יש לך חומש גב, זה שהוא מלומד בניסים. אגב זה שלו, זה שהוא מלומד בניסים, זה שני התכונות, כאילו זה שני הדברים שקבועים. אני אסביר את זה, אם ככה תסבירו את זה. מה היחד בין גמזו לבין מלומד בניסים? גם פה זה קורה ככה, הוא אומר גמזו ואז מגיע הנס. נכון. זה גורר את זה. זה הכפתור הפלה. זה השם קוד. זה השם קוד. גמזו? זה כאילו השם של אליהו. יש קוד ברדיו, גם זו לטובה, גם זו לטובה, פתאום כל אליהו קופצים. נגיד עוד. את האבנים האלו, וכאילו שהנס נמצא בתוך האבנים האלו, בתוך האפר הזה. הנס נמצא בתוך האפר הזה. איפה הנס נמצא? במלומד מניסים. עכשיו אני רוצה להיות מלומד מניסים. אתם יודעים שיש דבר כזה, קורס מניסים. אז עכשיו אנחנו מתחילים תחנה ראשונה בקורס מניסים. נתקדם במסלול. נתקדם לאט לאט. נעביר לישיבה. נעביר לישיבה. נעביר לישיבה. זה דבר שצריך ללמד אותו. ללמד מניסים זה לא רק שזה קורה לו.
מה מאפשר לבן אדם ללכת במסלול שבו הוא יתקדם בלהיות מלומד בניסים? תורת הסתכלות. תורת הסתכלות. מה זאת אומרת תורת הסתכלות? אתה מסתכל על הכל. הוא מסתכל על זה בצד של כאילו הכל, אין מה לפחד, אין מה לחשוש. אין מה לחשוש. מה עוד? מה עוד הוא מסתכל? כן. כן. נו. אולי זה כאילו בתורת הסתכלות, הרי אם בן אדם אולי מבין שכל כאילו עצם הקיום שלו זה נס, בדיוק אותו נס כמו זה שאני אוהב אני אוכל באותו רגע ונציל אותו, בדיוק אותו אני כאילו, אז זה מאפשר לה זה חלק מהמציאות, זה כמו שהוא חי וזה לא בעולם שלנו, עולם של הפרדה, עולם שלנו, עולם מופרד. עולם מופרד, פרושה של דבר, שיש לנו את המציאות, ויש את הניסים, יש את הקדוש ברוך הוא כאילו יכול לעשות ניסים. אבל באמת, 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 הפרדה הזאת היא לא כזאת גדולה. במובן מסוים, במובן מסוים הניצחון בחרבות הוא לא יותר פשוט, הוא לא יותר טבעי מאשר הניצחון באפר. או הפוך, זאת אומרת, הניצחון באפר הוא לא פחות, הוא לא יותר ניסי מאשר הניצחון בחרבות. זאת אומרת, הנס, ההבנה של הנס, היא בדיוק ההבנה, מי שאמר לשמן שידלק, לומר לחומץ שידלק. מה זאת אומרת מי שאמר לשמן שידלק, לומר לחומץ שידלק? הכוונה, אם אני מבין שמה שדולק זה השמן, אז השמן דולק, חומץ לא דולק. זאת אומרת, אם אני בודק את זה ברובד, ברובד של החומר, כך אומרים, אז אני מכניס את זה למעבדה, יש הבדל עצום בין שמן לחומר, ואני יכול להוכיח איך שמן דולג ואיך חומץ לא דולג. אפשר להסביר את זה גם. אבל אם אני מבין שמה שדולג זה לא השמן, זה לא, לא התהליך הכימי שיש אני חושב שמן זה מה שדולג, אלא מה שדולג זה מי שאמר. כשאני מבין את זה, זאת אומרת שכשזו נקודת הראייה שלי, במובן מסוים אני מתקשר לנקודה הזו. זאת אומרת, אני כאילו חי ברובד אחר של המציאות. ואז המציאות משתנה? המציאות משתנה? לא, היא לא משתנה, היא נמצאת ברובד הזה. כביכול יש בעולם, אני אשיג את זה בצורה שלנו, כביכול יש פה כמה קומות לחיות בהן. עכשיו, אתה בוחר באיזה עולם לחיות. מי שבוחר לחיות בקומה תחתית, בוחר בקומה תחתית. מה הכללים בקומה תחתית? כמו שהבאתי לכם פעם את המשל הזה, פרדס, כן? מה זה פרדס? מישהו מתבקש להביא תמונה. יכולים את זה? כן, קדימה, נתנה. מה? פספורט. פספורט. רנטגן. רנטגן. DNA. DNA. סיטי, יפה. הייתה תלמיד. אחד אתה מלמד, הוא זוכר. אז אם כן, כשאני מבקש ממנו להביא פספורט, הוא צריך להביא תמונה לישיבה, הוא שולח. תמונה טרנדים, יותר לעומת. זה טוב או לא טוב? לא. השאלה איפה אתה חי? מי שחי ברובד של הפשעת, הוא חי ברובד של הפשעת. ושם מה הורג? הרובד של המציאות, מה הורג? חרב. עכשיו, זה לא חרב. קראו לכם, יום בעיר אחד יתגלה לכם, שאנחנו חיים בתוך איזה עולם, פה בתוך המציאות, אבל באמת יש חוטים. לא חוטים, חוטים מנשק, חוטים מהסוג הזה. כן, זה משהו משוכלל מאוד. אנטנות קטנות מאוד, עכשיו עובדים על המחקר של זה, לגלות איפה אנחנו. יש אנטנה, מחקר מאוד מאוד גבוה, שבקומה למעלה, יש מישהו שמזיק את הדברים האלה. טוב, אבל עושה את אחד לספר. רק שנייה. מי שנמצא בתוך המציאות הזאת, מתחת לגג, פה, מה הוא רואה? הוא רואה שמה, מה הורג חרב? הוא הורג שמה נותנים למלך, מה נותנים למלך, אבנים טובות. ולכן ברגע שהוא רואה שלמלך נותנים במקום אבנים טובות, אפר, אז זה פדיחה גדולה מאוד, זה אסון גדול מאוד, מכיוון שזה לא לפי הכללים. אם אני חי באיזה רובד עליון יותר, אם אני מצליח, זה לא עניין טכני, אם אני מצליח ללחוד בתוך הפתיחות, בתוך ההבנה, שהמציאות שלנו פה היא לא כל הסיפור. כן, הייתי שיעור של הרב ארוש. הייתם פעם פעם ארוש? זה נורא מצחיק. כל הזמן בדיחות.
כלומר, אתה אומר, נגיד שנכנסת, אומר, נכנסת לאיזה מצב, נכנסת לאיזה סיפור, אתה רואה שמישהו אומר, מישהו מרביץ למישהו. אתה אומר, מה הוא עשה? אתה באמצע עשר? אתה לא ראית מה קרה קודם? אתה לא רואה מה קורה אחר כך? אתה רואה איזה מקטע בתוך עשר? עכשיו, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים איזה מקטע בתוך עשר. אנחנו רואים פה את המציאות בתוך עשר. ומי שיש לו תמונת מצב יותר גדולה, יש לו את ההתייחסות לתמונת מצב עליונה יותר. זאת אומרת, הוא יכול לראות שלמעשה מה שקורה זה אין את הפרט. זאת אומרת, מתוך הניסיון שלו בסרטים, הוא יודע שזה פרק ו'. הרי ילד שקורא פעם ראשונה ספר, והוא קורא בפרק שזה מת והוא מת וכו' וכו' וכו', מתחיל לבכות נורא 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 נורא, בסדר, הוא חי בתוך הדבר הזה, אבל מישהו קצת מבוגר שיודע ספר, אז הוא יודע שנכון שעכשיו מתו הגיבור. בפרק הבא הוא יצליח להתגבר עליהם, הוא כבר מצפה גם לאיפה יש. הוא יודע שבפרק האחרון הוא מסתדר. אז ההתייחסות שלו היא לא... הוא חזה את הדברים האלה, זה חדות פתוחה. זה הנקודה המרכבית. הוא אומר, כאילו אני הייתי אומר את זה ככה, בוא נראה מה יהיה, גם זה נקרא. זאת אומרת, מי שמנהל את המציאות זה לא אני. מה שקורה בתוך המציאות אני לא יודע. כבר שהקדוש ברוך הוא מנהל את המציאות, אז בוא נראה איך, מה יקרה מתוך הדבר הזה. עכשיו, אם הוא לא, בוא נחזור לאופן הריאלי ביותר של מה שקרה בסוף. מה אפשר למלך להאמין לאליהו הזה, שמה באמת זה הפער, שמה זה באמת הפער מה הוא ראה משהו מוזר? ונחום לא נלחץ. זאת אומרת, אם נחום היה נלחץ, אז גם אם אליהו היה בא ואומר לו, כבר הוא היה, כביכול, זה לא היה מתאפשר. זאת אומרת, במובן מסוים, לולא שנחו, לא היה נלחץ. זאת אומרת, לולא שהוא היה פועל במובן הזה שהוא אומר, כאילו, הוא יחד עם המלך, כאילו, יחד עם הקיסר, הוא ביחד אמר, בוא נראה מה יהיה. הוא אישר לאליהו להגיע. אתם מבינים את הנקודה הזאת? מה אתם מבינים? אמרתי את זה פעם וורף למישהו, אומר לי שהוא כל יומיים בודק את החשבון בנק שלו. הוא לא סומך על אף אחד, הוא מפחד שיקחו לו מהחשבון בנק, הוא בודק כל יומיים את החשבון ליתר ביטחון. אמרתי לו, זה יפה, אבל תדע לך שאתה מפסיד. מה אתה מפסיד? אם אתה בודק כל יומיים את החשבון, גם אי אפשר לך להכניס לתוך החשבון כזה. אתה בטוח, אם אדם בודק כל יום את החשבון, מה הנחת עבודה שלו? שיש חוק מרפי. מה זה חוק מרפי? מה? כל דבר שלו, תדיקרון. ולכן, מה הגיוני? הגיוני שיקחו לך מהחשבון בנק, שמעתם כל מיני סיפורים כאלו על מעילות וכו', תדוק שלא מועלים לך. אבל נגד חוק מרפי, שמעתם מני פעם את החוק, איזה חוק... חוק גם, זה חוק השדרוג. מה זה חוק השדרוג? מה זה חוק השדרוג? אתם לא יודעים, חוק השדרוג? תזכירו לי להגיד את זה לכל הכיסטרים, זה לא פייר. זה לא חוק כמו אחר. פעם אחת נסעתי לחוץ לארץ, לא עלינו. עזבתי את האפר שלי, שאני יושב לו. ולמה אבינו, זה היה אומנם למקום טוב, אבל נסעתי. ואז, כי אם אחת מבטור יש כרטיס כזה, ואז אני בא להביא את הכרטיס שלי, לא עובד. דברים שוב? לא אומר. דברים שוב? לא אומר. מה? לפני המטוס, מה? ואז אומרים לי, פסנצ'ור פינגר, הוא בדלפק, איך אומרים דלפק? טוב. מה הולכים להגיד לי? מי מוכן להגיד את התסריט? מה הולכים להגיד לי? השבת לך בזו. אתה גונב את הכרטיס, מה זה? גנבת את הכרטיס.
לא שילמת, אין מקור. תארים אדוני. נכון? נכון? אני אמרתי לדחוק לאיזה אורך משפחה שלי, מורה דאגן. אמרתי לו, תפתח גמח דאגון. מה זה גמח דאגון? אתם מה זה גמח דאגון? זה גמח מאוד חשוב. אדם קם לבוקר, מרגיש שמשהו לא טוב הולך לקרות, אבל לא יודע מה זה. לא יודע מה זה, הוא מרגיש משהו לא טוב הולך לקרות, אבל לא יודע מה זה, וזה נורא לוחץ אותו. אז הוא מתקשר לגמח 1, 800, 740, 740, מתקשר לשם, גמח דאגות שלום. במקרה, וחלמת על סוס לבן שאוכל אותך, תלחץ אחד. ואז נותנים לך 4 אפשרויות של דברים רעים שהולכים לקרות לך. זה מאוד עוזר. למה? אתה יודע בדיוק מה לחכות. זאת אומרת, יש לך את כל התסריטים השחורים שהולכים לקרות לך, אני חייב לתוגע בדיוק מה. אני רואה שאתם לא נהנים מזה, זה בורט מאוד עמוק, אבל גמח דאגות. זה עוזר מאוד לאנשים לגמח הזה, ומאז שהקמנו אותו, הרבה אנשים השתמשו. אבל, אני חוזר שוב לסיפור את הכרטיס, מה הולך לקרות שם, נכון? מה קרה בסופו של דבר? כבר מה עשיתי לכם? שיפור. כלומר, אדוני, פנה מקום מחכה ראשונה, אתה עולה למחכה ראשונה. סיפור אמיתי. מה, בגלל זה הכרטיס נכנס? לכן, כאילו כבר אצלם המחשב יעלו אותי. עכשיו, זה לא מועצת מהקדוש ברוך הוא, זה מועצת מאבא שלי, אבל זה לא משנה. אבל בפועל, אותו, עוד אבא שלי. אבא שלי התקשר אליהם, אמר, אם יש מקום שיעלו אותי למחלקה ראשונה. כן, זה לא חשוב למה, איך, ואבא שלי, אחד בלעם, כן. עכשיו, זה לא משנה. זה לא משנה. אני באותו רגע, לא ידעתי שזה הוא גם, לא משנה איזה אבא. כמו שכון אני אומר, איזה אבא עוזר לך, מה זה משנה איזה אבא עוזר לך. זאת אומרת, באותו רגע, אמרתי לעצמי, יש לי תשובה לחוק מרפי. חוק השידור. מה זה? זה כל הסיפור. מה זה? מה ההבדל בין חוק מרפי לחוק השדרוג? חוק מרפי מניח הנחת עבודה שמה... חוק יכול להיות יותר גרוע. שהעולם הולך ומתפרק, יש אנתרופיה. מה זה אנתרופיה? והעולם מתפורר. באופן כללי, סביר נניח שאם לא יהיה פה סדרני שולחן, סדרני תורנים, תבוא לפה עוד שבוע, אי אפשר יהיה להיכנס פה לחדר לבית מדרש. נכון? מה יכול לכל אותם לקרות? גם זה יכול להיות. יכול להיות שאם לא יהיה תורנים לגמרי, אז כמה אנשים יגידו, חבר'ה, אי אפשר לחיות כאן איתם, בוא נתפוס לי זמן, תודה רגע, לא צריך תורנים. יכול להיות דבר כזה. החוק מרפי אומר, לא יכול להיות דבר כזה. החוק מרפי אומר, תמיד דבר שמתבלגן מתבלגן, הכל הולך לרע. חוק השדרוך אומר, רגע, רגע, זה לא כל כך פשוט. יכולים גם לעצור אותך ולהגיד, אדוני, יש לך במחלקה ראשונה. עכשיו, אם אני מבין שיש פה אבא בתוך הסיפור, אם זה מקרה, סביר להניח שהכל מקרה, שזה הולך להתבלגן. אבל אם אני מניח שיש פה אבא לסיפור, אז האבא באיזשהו מקום, הוא גם פה ושם מרים טלפונים, גם פה ושם עושה כל מיני דברים, הוא מזיז דברים. ואז, גם אותם אנשים טובים שמסוגרים פה את השולחן, זה אומר שביסודו אני מאמין שהעולם הוא טוב. ולכן יש חוק השדרוג. חוק השדרוג אומר, למעשה במילים אחרות, גם זו לטובה. זאת אומרת, כשקרה לי משהו, אני שואל את עצמי, בוא נראה מה זה פה. הנחת העבודה שלנו בדרך כלל בתור תוצרים של גמח דאגות, שמה, אם קורה משהו, זה תמיד לרע. אבל אם בן אדם מתרגל להגיד, וואלה, נראה לאן זה ייקח אותי הפעם, נראה לאיזה מסלול, נראה לאיזה מחלקה אני נוסע הפעם. במובן מסוים, זה מאפשר לאליהו לבוא. זה לא עושה את אליהו, זה לא הוקוס פוקוס. אבל זה פותח את הפתח לאליהו להיכנס, מכיוון שאליהו, הוא נמצא שם. זאת אומרת, אליהו נמצא שם, יש פה איזה פוטנציאל של אליהו בתוך המציאות. אליהו נמצא, הוא חכה לקריאה. הוא חכה לקריאה אליה. השאלה מי מביא את אליהו? האם זה אנשים מסוימים שמלומדים בניסים, וכאילו אנשים, יש להם חפיס כזה, חפיס לזהו, חפיס מועדון מלומד בניסים.
אנחנו מתגמנו לפי התמונה בודק, אה, בסדר, קדימה. או שזה בן אדם כזה, אפשר לעבוד על זה, נגיד לך. האם אפשר להתקדם בזה? האם אפשר להתקדם לניסים? זה מקצוע או שזה מלידה? לפי מה שכתוב פה, אם אני מבין נכון, זה מקצוע. זה קורס, זה מסלול. מסלול של ניסים, יש ניסים גדולים, ניסים קטנים. והניסים האלו תלויים בהפך מאיך שהדיורים האלו מבינים. הניסים מבינים שזה לא חומר. זה לא תלוי בחומר של אבנים. אלא, יש איזו פתיחות פנימית שאני נפתח אליה, שהיא מאפשרת את ה... היא מאפשרת גם שתמשו. הערות, שאלות, סיכום. מה אתה אומר? זה דבר זה השלב הבא חומרית, באופן כללי, כל מה שקורה, הוא בא לרעה. אם משתבש, אם משהו יכול להשתבש, הוא משתבש, כי זה חומר. החומר לא מתקלה. אבל אם אני מבין שיש לו מציאות מרכיבים לא תפעים, המציאות של הרוח הוא נתחיל, הוא הולך ומשתפר. יש פה משהו, יש לו מציאות משהו במקביל לחוק, לגוף שהולך ומתקלה, יש גם נפש שהולכת ומתנפח. הולכת ונהיית מתחיל, הולכת ומשתפר ומתקדם. השאלה היא מה אני עובד, האם אני עובד עם ה... האם אני עובד עם ה... האם אני עובד עם ה... עם החומר הזה, עם החוק מרפי, או שאם אני עובד עם הגבזור יותר. בואו תגיד, בואו תעזרו לי. מה אתה אומר? מה הבנת, נתנד? אבות, כאילו, שתי דרכים, סתם, כשקורה משהו נכון, אבל בוא נסתכל על זה שייתן לי זה משהו רע. או שיכול להיות שייתן לי זה משהו טוב. צריך לפתוח את זה, זה שיהיה, אין כאלה, שאני אמרתי לך יכול להיות משהו רע. זה הכי נורא טובה. עוד, עוד יתכת. מה אתה אומר? זה משהו נעים, נכון? זה משהו מסוכר. הכל טובה לזה? נכון. שרון מדבים על הפינה. אני אומר, לא, חיפה, חיפה. חזות זה. בוא נראה להם ביקר. ברור שזה יכול לקחת אותנו כמו כזה. אבל יש פה שעה סכנה. אז מה החילוק? הוא לא עושה את זה בתור רגיעה. אה? לא? הוא לא עושה את זה חצילה. יפה. רגידי, האם אנחנו גם זה עושה את זה בתור אידיאל, מה הוא היה עושה? נחצילה בתור. הוא נביא אבנים טובות, הוא שעשו חכה למה איך הוא עושה? היה בא בלי כלום. מה עניינים? הוא הולך ועושה את כל הסתרים הזה. נביא אבנים טובות. הוא מתקדל, הוא שוכר את זה, מה? הוא עשה שהוא עפה, הוא לא חזר. הוא ראה איזה אנשים פתח. אבל מה שיועתן אמר שהוא לא נזהר, והוא לא שיותר עם הדברים. אתה אומר, יש לו בכל אופן, אדם כזה, יש קצת מסוים, שהוא קצת זרוק. כי אם הוא אוכל חזק, אם הוא כאילו, אם הוא אוכל חזק, אז זה לא מאפשר לניסים להתרחש גם. כאילו, חייבים לבוא בתוך המציאות גם דברים שהם נפתחים לתוך הניסים. טוב, אני אמרתי את הקטע של מי שאמר על השם שלי לא, שיגיד לחומש. הקב"ה הוא ברא טבע בעולם, כאילו, עם הטבע הזה משתמשים. אין פה, יאללה, פשוט אתה עושה לי איזה, תגיד לחומש לי איתו. כאילו, יש פה טבע, יש כתיר, מה אתה אומר? לא, אין, מה אתה אומר? כאילו, העולם הזה מתנהל על פי חוקים, על פי טבע. הוא עובד אחד.
אם מישהו חולה, כן, מישהו חולה. נו. חולה לא. למה יש פעיל? אני חושב שאנחנו רוצה לרוב. הגיע זמן? הגיע זמן עולם. לא, הוא צריך להיות, הוא צריך לתת תרופה, איזה משהו. הוא לוקח תרופה, עובד חולה. אבל התחולה לא לבוא לא את הדבר הזה. זה לא המצב שלי. תרופה אני משנה מצב שאני נמצא בו. נו. אז מה זה אומר? זה לא יוכח. כן, נפלא. מה? שהתרופה תעזור. התרופה תעזור? אנחנו נותנים את המקום. רב ישעיהו, אוקיי, לא דימן. או שתורר בזה, מה שאתה לא יודע? תתאים עוד שתורר, קצת התקדמות, רק קצת, פתח את העיניים כמו... אבל בפועל הוא עוד לא חזר לקו. כמו ראיתי בתלווית העין באיזה עיתון, שאני שלא עושה תורית, התארתי תוררה אחרי 20 שנה תרבן. התחילה פתאום לב. פתאום לדבר על חסן שם, ורצאי התחילה פתאום לדבר על חסן שם. אני מתפלל על זה על המופע. אני רוצה שיתרחש פה משהו שהוא לפי הטבע. לפי הטבע, אין מה לעשות. מה? טבע. כי חיים זה הרבה יותר ממש על שמן. זה חומץ. אבל עדיין אתה יכול לזהנות אותם. אבל אני משנה את הטבע. לפך אתה משנה את הטבע. על חיים אני מרגיש טוב להתפלל. טבע
לקום בבוקר. אני רוצה את זה משלימי. אני עצבני. סבבה. כמו שהרב הראש אומר. לא, לא עצבני, לא שאני עצבני, עצבנו אותי. לא עצבני, עצבנו אותי. זה לא עצבני, עצבני. אבל נגיד שאני עצבני, מה זה אומר שאני עצבני? שאם אני, אם מישהו מדבר באמצע הדיבור שלי, אני נותן את השיעור, אם אני, מישהו אחד מדבר באמצע השיעור, אני נותן את זה. תפסיק עם זה. ככה זה תמיד. כל פעם שמישהו מתערב בשיעור שלי, אני נותן את זה. זה הטבות שלי או לא? זה הטבע שלו, נגיד? לא, לא. הרגע הוכח שלו. נגיד שזה הטבע. עכשיו, אני בא ואני אומר, אחרי 20 שנה שאני מורה, הגיע הזמן להשתנות. הגיע הזמן להשתנות. לכן אני רוצה לשנות את הטבע שלי. אני יכול או לא? זה לא דבר שמוסבר בך, זה אתה קיבלת על עצמך הרגלים, שאתה, אתה כועס, אתה כועס. זה לא טבע. לא במקרה קוראים לזה טבע, לא במקרה קוראים לזה טבע. זה לא טבע, אתה קיבלת, אתה אומר, זה ההתנהגות שלי. זה אבא שלי וסבא שלי, אנחנו כבר ארבעה דורות. אנחנו במשפחה, וכולנו מורים, כולם היחד. היה זה מתאמי. כן? מה לא? אתה תגיד לי לא. מה כל אופי זה חינוך? זה אותו דבר, זה עזור של טבע. יש טבע, יש לי טבע. כמו שאני מאמין שאני יכול לשנות את זה, להשתנות יחד עם זה. ככה גם בתוך המציאות, המציאות היא טבע, זה הטבע של המציאות. זה אופי שלך, אבל החזאים התנצלו, כשהם הבטיחו שלג, והם התנצלו, היה כתוב בעיתון, חזאים התנצלו, תהיינו. יפה, נעשים את זה בגדול. למה? כי ברור שהחזאים יכולים לנסות לחזות מה יהיה, אבל זה ברמון מוגבל. זה ברמון מוגבל, זה לא כל הסיפור, הסיפור זה אותו מורכב פה. אי אפשר לבוא להגיד יהיה ככה. אני זוכר בזמני היו סובייטולוגים, היה לשכן סובייטולוג, והם היו מדברים כל הזמן ביחד, הוא וחבר שלו, כל הזמן היו עושים כל מיני חוכמת כלודנים. יום בהיר אחד המקצוע הזה נעלם מהעולם. מה קרה? יום בהיר, זה קרה בשבוע שנה. כל המקצוע הזה של הסובייטולוג, זה נעלם מהעולם. כל האנשים החכמים שישבו ודנו, איך ברית המועצות התנהג וכו' וכו'. כל דבר. ישבו לך הרבה אנשים חכמים באמן. וערב יום כיפור, והם תכננו והם הסבירו בדיוק מה קורה, ולמה עכשיו זה לא מלחמה, ולמה עכשיו זה לא מלחמה, ולמה עכשיו זה לא מלחמה. כל הקונספציה טעתו, כל האנשים החכמים, כולל גולדה מאיר, כולל דיין, כולם טעו. איך זה יכול להיות? יכול להיות, מכיוון שהם תפסו את זה בפורם פרינג. והמציאות היא הרבה יותר פתוחה, והרבה יותר יצירתית. קדוש ברוך הוא הרבה יותר יצירתי מהחזאים. חזאים לא רק של המזג אוויר, אבל החזאים בכלל, קדוש ברוך הוא יצירתי. יש כל מיני דברים. אתה אומר, איך הורגים לאדם מחרב? לא, מי אמר? אפשר גם עם לייזר. אפשר גם עם אפר. זאת אומרת, זו שאלה, מה מתרחש שם? ולכן, ברגע שאני אומר גם זו לטובה, מה שאני אומר, אני אומר, בואו. בוא נראה. אני יודע שיש חוק מיוחד, אני יודע גם שיש חוק השדרות. בוא נראה. בוא נראה לאן זה יפתח אותו. ככל שבן אדם פתוח לחפש בתוך המציאות את חוק השדרות, יש גם יותר סיכוי שזה יקרה. האם זה אחד לאחד? האם כל בן אדם שאומר גם זו לטובה תמיד, תמיד אליהו יבוא? מי שיגיד דבר כזה, מה הוא יטעה? הטעות של הדיורים האלה. הוא יהפוך את זה לחומר, הוא יהפוך את הנשיא לחומר, לחומר לימודי. יש כלל, כאילו חוק, כאילו. הרגע שהפכת את זה לחוק, אז הפכת את זה לחומר. כל הרעיון של הנס, שזה לא עומד תחת חוק, גם לא חוק של נשיא. אין חוקים רוחניים. כל פעם שמישהו אומר גם זו לטובה, אז אוטומטית יבוא לנו. כן, צריך את הסיבוך של אליהו. זה לא שזה קוד כזה, אני אומר גם זו לטובה. טוב. תם ולא נשלם. מה אתה אומר? מילה לסיכום כל אחד. אוריאל, מה קורה? למדת משהו מזה? כן. ריחפת היום. מה למדת? להאמין, להיות פתוח ש... כן, אני יכול לעשות את זה טוב, משהו טוב. ומשהו טוב זה יותר יצירתי ממה שאנחנו יכולים לדעת. משהו טוב זה לא חייב להיות משהו טוב שאני תכננתי את המשהו טוב. אני לא יודע מה טוב, איזה טוב יכול לתת. כן. אוקיי. תנד. אנחנו לא יכולים לתכנן את המציאות. ולכן? כי הוא צריך ללכת. ללכת. טוב, אהרון.
להתחבר לרבדים יותר עמוקים. דניאל. לעשות את הדברים טוב, אבל לא ללחץ. לעשות הכי טוב, להשאיר מקום. להשאיר מקום.